Hey. אנחנו נעסוק בסוגיה שעשויה להעסיק הורים וגם מחנכים, וזה משברים שפוקדים תלמידים. לא תמיד החיים שלהם חלקים, לא תמיד החיים הם כל כך קלים, ולעיתים יש משברים קשים שמטלטלים אותם. ואני שמעתי שאתם במוסד שלכם וגם אתה אישית, מטפל בסוג כזה של בני נוער. אז אולי התחילה, איזה סוג משברים פוקדים תלמידים? אין ספור, אבל אני קודם חייב לומר שאני משתדל לצמצם מאוד את תפקידי ולא להיות בגדר מטפל, אלא בגדר מכוון. אני למדתי הוראה, לא למדתי דברים אחרים, ואני לא עובד סוציאלי, ואני לא פסיכולוג ולא פסיכיאטר, ולא רופא לדעת מי מגיע לו, מי צריך רטלין, ולא... אז אנחנו משתדלים, באיזה רשם, לכוון כל תלמיד, וגם בקהילה, כל אדם שזקוק למקום הנכון שיעזור לו בהובלה ובהכוונה של, של צוות בבית ספר ובשיתוף פעולה כמובן עם ההורים. כמה דורות האחרונים ובעיקר בשנים האחרונות ילדים חשופים מאוד לעולם של המבוגרים. ההורים רוצים להיות חברים של הילדים. בשביל ילד יכול להיות משבר קיומי אפילו, זה עם איראן. זה יכול להיות משהו שהוא יכול לקום בבוקר חרד מהפגזה שתגיע מאיראן מרוב שהוא שומע חדשות. דבר שאני לא בטוח שהיה בעבר, היינו די תמימים, אני גדלתי במלחמת יום הכיפורים, שהייתה מלחמה איומה ונוראה. אין לי זיכרונות כמעט מהמלחמה הזו, חוץ מאיזו אזעקה אחת, והייתי ילד כבר בגיל 6-7. זאת אומרת, הם יותר רגישים או זה יותר... יותר חשופים ויותר רגישים. יותר מזדהים עם עולם המבוגרים, שהם יותר מבוגרים או שהם יותר רגישים, יותר כאלה שבירים? הם נשארים ילדים. בכל דבר. שאלה מצוינת, הם נשארים ילדים, אבל הם חשופים לכל הדברים שעולם המבוגרים חשוף אליהם. ואם אנחנו מדברים על העולם המשברי, אז הם חשופים הרבה מאוד לזה שאינטיפאדה, הקמנו את בית הספר בצל האינטיפאדה השנייה. ילדים היו חשופים למה שקורה בחוץ, הם היו במתח אדיר. זה הוביל לירידה לימודית גדולה, לירידה רוחנית גדולה, לחוסר שאיפות, תלמידים שאומרים, אם אלה לא נהיה פה מחר אולי, אז למה? 3 נקודות, כל דבר היה למה. אין לי כיתה בבית ספר שאין בה 3-4 ילדים שבאים משפחות חד-הוריות, וזה משבר קשה מאוד שבני הנוער חווים אותו. כל הסוגים האלה שמשברים משפיעים בדיוק באותה מידה על בני הנוער. יש מכנה משותף לכל זה? אני חושב שילד שלא קלו לאופניים יכול להיות במשבר עצום כמו ילד, חס וחלילה, שאיבד את אחד מהוריו. ילדים לא יודעים להבדיל. לפעמים ילד שאיבד הורה מסוגל פתאום לגלות כוחות אדירים ולהתמודד בצורה טובה ובריאה ואפילו להיות, קשה לומר את זה, אבל להיות מועצם מחוויה טרגית כל כך גדולה. וילד שלא קנו לו אופניים כשהוא רצה ולכל החברים היה, יכול לשבור את הכלים ולהרגיש בגידה וריחוק מההורים שהוא לא מתאושש ממנה. לכן, מבחינה פנימית של הדרך והגישה עד כמה לתת מקום לדרמה, זה ודאי שאנחנו כאנשים מבוגרים שמלווים ילדים צריכים לתת את המקום הנכון לכל דבר. ולפעמים לומר, להסביר, להפחית את עוצמת הדרמה, ולהגיד לו, תשמע, אופניים זה לא נורא, אבל להגיד לילד שאיבד את ההורה, תשמע, זה לא נורא ונתגבר, זה נורא והיום לומר לו את זה. כלומר, היחס שלנו לזה צריך להיות, אבל לא הזלזול, כלומר, הגישה שלנו מראש, אסור שתהיה גישה מזלזלת. גישה שאומרת, אם ילד חווה כרגע משבר, אם הוא ראה זריקת אבנים, וזה בשבילו היה משבר חמור, לא נכון לומר לו, עזוב, זה בסך הכל זריקת אבנים, יכול להיות יותר גרוע. לתת לזה את הפרופורציות הנכונות. בדיוק, נכון. אז צריך להתייחס לכל אדם במשבר שהוא נמצא בצורה שהוא נמצא בה, ותלמיד שחווה את הדבר כקושי, אתה צריך לחוות יחד איתו את החוויה של הקושי, ולעזור לו לצאת ממנה. עכשיו, העזרה היא כמובן, אז היא תלויה באמת במשבר שהוא חווה. ביקשתי מאופר, שיושב כאן לידי. אופר מרציאנו. אופר מרציאנו. אנחנו ביחד מלווים אחד את השני כבר 10 שנים. גם בנקודות פחות נעימות וגם לסדר לחופה וקידושין. אני גדלתי בבית חילוני, ביישוב אפרת, שזה יישוב דתי. היה מסביבי כל הזמן, הייתה הקהילה הדתית, ולמדתי בבתי הספר הדתיים, מגיל קטן, בחינוך הדתי.
וכשקם התיכון, בעקבות האינטיפאדה, אמא שלי ביקשה ממני ללכת ל... רציתי לעבור לירושלים לבית ספר חילוני, אמא שלי ביקשה ממני להמשיך עוד שנה באפרת, בגלל שלא רצתה שאני אעשה את הנסיעות, ואחרי שנה שם החלטתי ששם אני אשאר. גם כחילוני, גם אם אני צריך לבוא עם כיפה על הראש בבוקר ולהניח תפילין. הרגשתי והחלטתי שזה היה שווה לי. היה פעם שאני זוכר שניגשתי לבגרות, אני חושב שזה היה בגמרא, וקיבלתי כבר את המבחן ואמרתי, אני לא זוכר כלום, ויצאתי מהזה, ואחת המורות תפסה אותי בדרך, אמרה לי, מה אתה עושה פה, אתה צריך להיות בבגרות. לקחה אותי חזרה לשם והכניס אותי, וגם הרב שלמה מספיק פעמים החזיר אותי, וכאילו, דרשו ממני, וישבו איתי ועזרו לי ממש להוציא את כל פיסת המידע שיש לי במוח, וזה היה. ופשוט ברגע שהגעת מגיע למבחן, ונכנס ללחץ ושוכח את הכל באותו הרגע. ועם העזרה הזאת, עם המון תמיכה. ויש הרבה גורמים שביחד יכולים לעשות עבודה טובה. הנטייה הזאת של הרבה מאיתנו, בין אם ילד מגיע למחלקת רווחה, בין אם זה ההורה שצריך לטפל במשבר שהילד עבר, בין אם זה המורה, עשויים כל אחד לחשוב שהוא יוציא את הילד. הוא יתמודד לבד. הוא יתמודד לבד. וזו השגיאה הגדולה ביותר. הילד חווה את המשבר בכל אחד מהגורמים. הוא חווה את זה בבני עקיבא, והוא חווה את זה בצופים, ובנוער עובד ולומד, והוא חווה את זה בבית הספר שהוא לומד בו, והוא חווה את זה ברחוב, במסיבות שהוא הולך, מסיבות יום ההולדת. ואם אין איזושהי ראייה מקיפה, שקודם כל צריך לחשוב מי עוד יכול לעזור, איך אפשר לשתף גורמים נוספים, ולראות איך אנחנו ביחד מתקסים את זה, איך פועלים למען הילד. ההורים הם הכתובת, ואם חס וחלילה הבעיה היא אובדן של אחד ההורים, ההורה השני עליו האחריות, והוא ההורה של הילד לכל דבר ועניין, ואנחנו מסייעים בידו. הילד, למרות שרוב הזמן הוא לא בבית, בסופו של דבר, ולמרות שכולם אומרים שההורים כבר לא מחנכים וכולי, זה לא נכון. כולנו יודעים שבסופו של דבר, רוב החינוך הילדים מקבלים מהבית. את הקולות ואת המסרים ואת הסיפורים לפני השינה מגיל קטן ואת האווירה, ילדים מקבלים בבית. היכולת להעצים את ההורים היא בעיניי המפתח, ואנחנו פה מוצאים הרבה מאוד קושי לשכנע אנשים, לשכנע אנשי טיפול, לשכנע מורים, לשכנע את ההורה עצמו שהוא לא הכישלון, כי הדבר הראשון שמאשימים, ישבתי בהרבה מאוד ישיבות צוות שאומרים, זה באשמת ההורים. נוטים מאוד להגיד, אם הילד ככה, זה אשמת ההורים. ולא לשכוח שהילד הוא גם בעל זכות בחירה. ילד הוא לא בעיה. ילד, המשבר אסור שיהפוך להיות הילד בעצמו. אני עכשיו מלווה תלמיד שלי שהוא חולה. והוא במשבר גדול מאוד. לא אומר גיל וכולי, לא להסגיר. וההורים לקחו אותו לרב, והרב נתן לבחור תיקונים לעשות. הוא צריך לקרוא 8 פעמים ביום פרקי תהילים, והוא צריך לתת צדקה 8 פעמים ביום, ולעשות כל מיני דברים שהרב נתן לו. ובשיחה איתי הוא הביע מצוקה גדולה מאוד על זה, כי הוא אמר, מה שזה קרה עכשיו, שאם יכולתי גם ללכת לבית חולים וגם להיות חולה, ויכולתי לנהל אורח חיים ובמשך היום להיות אדם רגיל, פתאום עכשיו כל היום שלי הוא סביב המחלה. לקחו ממני את החיים, לקחו ממני את הבחירה לחיות. ואמרו לי, עכשיו אתה חולה, ו-24/7 אתה חולה. הילד הוא לא המשבר. הילד, אסור שהוא יהפוך להיות הבעיה בעצמה מתוך זה שיש לו משבר. וצריך לתת לו את הבחירה וצריך להתייעץ איתו בכל גיל, ממש מגיל צעיר מאוד. ילדים מודעים ודווקא מתוך זה שהם חשופים לעולם של המבוגרים, אסור שנסתיר מהם דברים ואסור שננסה לחפות, לצפות את זה ולהסתיר מהם מידע גם לגבי מצבם ולגבי מצב של ההורים. אסור להבהיל אותם, אבל הם צריכים להיות שותפים, פעילים, לא בלהטיל עליהם אחריות. צריך ללכת איתו ביחד ולשמור את המקום הילדי שלו, וביחד עם זה לתת לו את הכבוד כבן אנוש. הרבה פעמים מתלבטים, האם בשלב זה לטפל במשבר, הלימודים זה הדבר התפל. ראשי כל שיהיה בן אדם, אחר כך שישכיל ואחר כך יחכים. ומניחים את הלימודים בצד, מכיוון שאולי קשה לנער להתמודד עם כל כך הרבה חזיתות. הנטייה הראשונה של ההורים היא כזו. כרגע לא חשוב הלימודים. הילד נמצא במשבר, בוא נרחם עליו, בוא נוותר. הוא במצוקה, בוא ניתן לו להתמודד עם המצוקה. אני לא מבין מה זה להתמודד עם המצוקה. כלומר, להתמודד עם המצוקה זה לשבת ולחשוב על המצוקה, או לשבת ולבכות על מר גורלך, זה לא להתמודד עם המצוקה. הדרישה לחזור לנורמליות
היא בעיניי המקום הראשון של התמודדות מול ילדים במשבר. אתה יכול, לא בדחיפה ולא באיום, אבל במקום הזה שבית ספר צריך, תלמיד צריך לדעת שבית הספר הוא המקום הנורמלי ששם מתייחסים אליך כמו כל אחד אחר ושם אתה לומד. בשנת 74, אמי זיכרונה לברכה חלתה בסרטן. והיינו שני ילדים. אני הייתי הגדול והייתי בן 7-8 ואימא חולה בסרטן. ואחרי תקופה מסוימת קראו לי להיפרד ממנה בבית חולים. ברוך השם, קראו לי להיפרד ממנה 4 פעמים אחר כך, כלומר, באורך השנים, עד שבסופו של דבר נפרדנו ממנה. ואני זוכר כל אחת מהפעמים הללו כחוויה נוראית. נוראית. לבוא לבית חולים ולהיפרד מאמא חולת סרטן בגיל 8 זה לא פשוט. ולאחות הקטנה שלי זה היה הרבה פחות פשוט. ואחד מהדברים ששמרו על השפיות אפילו היה, וקידמו אותי, היה הדרישה שלה דווקא, של אמא שלי, אתה עכשיו, לא רק שאתה לא במשבר, אתה עכשיו תצטיין בלימודים. השיעורי הבית, שבתוך מחלה הייתי חייב להראות לה את שיעורי הבית. והמקום הזה שאמר, יש לנו משבר בבית, זה משבר איום ונורא, אבל החיים שלך עכשיו ממשיכים כסדרם. אתה לא מסכן, ואתה אין, לא... אז אין הקלות, שום אין הקלות. אני לא קיבלתי שום הקלות. לא, אני מדבר, אתה בתור מה תנחה את המורה? הנער מסוגל להכפיל את הכוחות שלו, להתמודד גם עם הקושי האישי המשפחתי, וגם עם המשימות הלימודיות שלעיתים הן מאוד מאוד לוחצות, בשני מישורים, בשני תחומים. טוב, זו שאלה קשה. אני אביא משל אולי מהתחום, אשתי אונקולוגית ילדים, מטפלת בילדים חולי סרטן. היא מספרת לי שילד קטן, ככל שהוא קטן יותר, אפשר לתת לו הרבה הרבה יותר תרופות. אפשר, הגוף שלו עמיד בצורה בלתי רגילה, וגם נפשו עמידה. ילדים חווים דברים לא פשוטים, והם מסוגלים להתמודד איתם. זה דבר ראשון, וצריך לבוא מתוך נקודת הנחה שתאמיס יהיה בסדר. אבל באותה עת אני אומר, בית ספר לא צריך להתייחס לילד במשבר כילד במשבר. צריך לדרוש ממנו. בית ספר צריך להיות קשוב לכל תלמידיו. הורה צריך להיות קשוב לכל הילדים שלו. ולדרוש ממנו את המקסימום במה שהוא יכול להשיג כרגע. וזה נכון לגבי כל ילד בבית ספר, נכון לגבי כל ילד מהילדים שלנו. צריך לעמוד איתו על מה שהוא מסוגל. אסור שירגיש שמרחמים עליו. אסור שירגיש שהוא טיפולי. אסור שירגיש לתת לו תגיות או תוויות, בלי קשר לחברה, אפילו כלפי עצמו. כרגע הוא צריך לדעת ש... אתה לא מסכן. יש לך כוחות ויש בך עוצמות גדולות מאוד. אם אנחנו מעמידים מולו את הדרישות הללו, ביחד עם ההורים. עד כמה שאפשר, מסגרת שתלמיד נמצא בה היא מסגרת נורמלית. וצריכים לזכור לפעמים שאין כזה דבר נורמה. כל אחד מאיתנו הוא מחוץ לנורמה. הנורמה זה הממוצע של כולנו. אין משפחה נורמלית, אין אדם נורמלי. כל אחד מאיתנו יש לו מה שהחבר'ה קוראים שריטות. וכל אחד מאיתנו יכול לעשות מהסריטות הללו משברים איומים וזיכרונות כואבים, והוא יכול לקחת מהם נקודות עוצמה, והוא יכול גם להגיד, בסדר, זה היה, אבל עכשיו אני מנסה בתוך זה לחיות עד כמה שקרוב למקום שחיים משמעותיים, חיים בעלי סיפור. אופר תיאר ואמר את זה שדרשנו ממנו, אם קשיי למידה גדולים מאוד, הוא צריך ללמוד והוא יכול להוציא תעודת בגרות. בית ספר לא היה פשוט, לא ויתרנו. היינו מאוד קרובים, אבל במסגרת של משהו מסוגל, רציתי תעודת בגרות. מה הרגשת? קודם כל, כל התהליך היה קשה מאוד. המון עזרה והמון שיעורים פרטיים. אבל התביעה, הנושא שלנו זה התביעה שתבוא ממך. אם לא הרגשת שהנה, אתה לא מתחשבים, לא מוכנים, לא מגלים רגישות, טובים ממך, אדרבה, אנשים אכזריים, טובים ממך דברים שקשה לך. נכון. היה המון משברים גם בדרך. היה לך כעס כלפי המערכת? לא. למה? לא חצים עליך וקשה לך וסוחטים אותך. כי זה לא היה לחץ. זה היה לחץ שתמיד ידעתי שהוא בא ממקום שדואג וממקום אוהב. איך הרגשת שזה מקום אוהב ולא איזה משמעת של איזה משהו מרובה? כי זה לא היה בצורה משמעתית, זה היה בצורה שאיפה אתה צריך עוד עזרה ואיפה אנחנו יכולים עוד לעזור. ועכשיו אופר, ברוך השם, עובד רווחה במחלקת הרווחה באפרת ומתעסק עם נוער בסיכון, שאך לא מזמן אופר בעצמו היה נחשב נער בסיכון. הלכתי למכינה קדם צבאית מעורבת, בנים בנות, דתיים חילונים, ושם לקראת סוף המכינה החלטתי שאני
משנה את אורח החיים שלי. כמו שעלבתי על זה, אז הולכים רחוק כדי לחזור קרוב, הולכים ורואים חבר'ה ממקומות אחרים ומחליטים לחזור למקורות ולמה שאני מכיר בעצם הכי טוב. וכך החלטתי לבנות את הבית שלי והחלטתי להקים משפחתי. ואחרי השחרור הייתה בי מחשבה לאן אני הולך, ורוב החברים הולכים לעבוד במלצרות או בעבודות כאלה, ואני בחרתי ללכת דווקא לתת איפה שאני קיבלתי. הצטרפתי למחלקת הרווחה כמדריך נוער, מפעיל מועדון. אולי אני אשאל עוד דבר שקשור לזה, מה עם החברים? האם החברים הם גם כן חלק מן המשחק הזה? הם גם שותפים לתמיכה בחבריהם שנמצאים במשבר, או שניתן לו להתמודד לבד ולא נרבב חברויות עם משברים? אני חושב שחשוב מאוד עד כמה שהילד מוכן ועד כמה שהמשפחה מוכנה, שהחברה תהיה מעורבת, משום שהיום אנחנו חיים בחברה שאין בה סודות. מה שלא עובר בכנות, יעבור ברכילות. הוא יעבור מתחת לשולחן. ובצורה, כן, כמו שאופר אומר, גם בצורה גרועה. בצורה כזאת שזה לא מדויק ודברים הופכים להיות דמונים. ולכן חשוב שהחברה סביב תדע. אם יש הורה חולה ולא יודעים על זה, והילד מסתיר את זה, או מסתירים ממנו, זה יותר גרוע, אבל אם הוא יודע ומסביב החברה לא יודעת, ולא מבינים למה הוא לא יוצא ביום שישי בערב עם החבר'ה, כי הוא צריך להיות בבית או צריך לעזור, ולא מבינים למה הרבה פעמים הוא מפספס לימודים. ובפועל מה שזה גורם הוא שזה הופך להיות נקודה ללעג עליו, זה הופך להיות נקודה שבמקום אמפתיה, ולא רחמים, אלא אמפתיה, זה הופך להיות לעג. זה הופך להיות, הוא כבר לא בחבר'ה. יש דברים שלא מדברים עליהם, ואנחנו נכבד את זה. אני לא הוציא משבר שתלמיד חווה גירושים. יש ילדים שלא רוצים שידעו שההורים מתגרשים. ושוב, כמו שאמרנו קודם, צריך להתמודד עם זה שילד לא רוצה שהחברים שלו ידעו. יש גם לפעמים שהילד מעדיף לשתף דווקא את החברים, מאשר את המורים ואת ודווקא שם מוצא את השיח המשותף עם החברים. יש לחברה תפקיד חשוב מאוד ביצירת משברים, אבל גם בהיחלצות מהם. וברגע שלא חיים בחשדות ובאשמות ובבושה, אלא לילד הזה אין מה להתבייש. והוא צריך לדעת את זה. אם הוא חווה משבר, אין לו במה להתבייש. לחברה שעלולה לדחות אותו, יש במה להתבייש. וכך צריך לומר לו, וכך צריך לחנך אותו. וברגע שהוא אלמנט הבושה הזה נעלה, לא עשית שום דבר רע. יש לך משבר. דיברנו על התלמיד שבמשבר. איך מכינים את החברים שלו? בלי הכנה נכונה, החברים שלו באמת לא ידעו מה לעשות. כלומר, האם אתם בתור בבית הספר גם מעצימים את התלמידים איך להתייחס לתלמיד שיש לו קושי? האינטואיציה של ילדים היא כל כך טובה. והרבה פעמים הם יכולים ללמד אותנו איך להתמודד. היכולת שלהם להכיל ולקבל ולדעת מה נכון, הם נמצאים שם. הם יכולים לחוות את החוויה הזו הרבה יותר טוב מאיתנו. והרבה פעמים נתקלתי בזה שהם יכולים ללמד אותנו כצוות מבוגר שבא אליהם. אז אנחנו פטורים. מה אפשר לעשות? אבל לעומת זאת יש כלים מקצועיים. אינטואיציות לא מספיקות. כי ילד בכל אופן הרבה פעמים מפחד לדבר, והוא לא יודע אם נכון ללכת אליו הביתה, לילד במשבר, לא ללכת אליו הביתה. יש הרבה מאוד מבוכות בעניין הזה, שפה באמת כאשר אתה לא שולח ילד להודיע לכיתה, תשמעו, יש לי משבר. כמובן זה נעשה עם צוות היועצים בבית ספר, זה נעשה עם מחלקת הרווחה, זה נעשה עם ההורים. הילד עצמו חשוב שיאמר לתלמידים, מה הוא מבקש מהם? מה הוא מבקש? תעזבו אותי, זו הנקודה שלי, אני אתמודד איתה. אני לא רוצה שתהפכו אותי, אתם יודעים, אני לא רוצה שתבואו אליי הביתה לבקר, אני לא רוצה שתציעו עזרה עם המשבר הזה, אני רוצה שתתייחסו אליי באופן נורמלי, ואני רוצה להיות מהחבר'ה. אם, אני יכול להיות שאני לא תמיד יכול לבוא לכדורגל, או למסיבה, אבל אני רוצה שתקשרו אליי. ותקבלו את זה שאני לא יכול. גם ילד יודע להגיד מה הוא רוצה ומה אם לא. ובשיתוף, שוב, שבאמת של הגורמים השונים, לשוחח עם התלמידים, לעברר את הרגשות שלהם, להכין אותם לקראת המצב הזה ולא מאחורי הגב של ילד. הילד צריך לדעת. יכול להיות שהוא לא רוצה להיות בפגישה הראשונה, אולי לא עם כל הכיתה כולה, אלא רק עם כמה החברים המרכזיים שלו. הכל נעשה בשיתוף פעולה. ושזה באמת נעשה מתוך התייעצות עם הילד, בראש ובראשונה, עם ההורים, עם הגורמים השונים מבית הספר ומסביב. אני חושב שבסופו של דבר, ויקיפדיה הוכיחה שחוכמת ההמונים יותר טובה מחוכמה של כל פרופסור ואדם משכיל. הרב שלמה, אולי תשתף על ההסתכלות כצוות חינוכי על הכיתה שלנו שעברה משבר עם הרב אביעד, זכרונו לברכה.
כן, מעניין שאופר הזכיר את זה, התלבטתי אם להזכיר את זה. הכיתה הזו, שהייתה אחת מהכיתות הראשונות בבית הספר, מחנך נערץ. נערץ זה מילה קטנה לעומת מה שהוא היה. הם אהבו אותו בלב ובנפש, באמת, בן משפחה של כל אחד מהם. נסע איתנו לפולין, למסע, אופר גם היה במסע הזה לפולין, גם אני הייתי איתו ביחד. ובתוך המסע הוא התחיל להשתעל, שיעול מאוד משונה, וחצי שנה אחר כך הוא נפטר מסרטן ריאות. אבל הכיתה עצמה הייתה במשבר גדול מאוד. בסוף י' א' הוא נפטר, הם הגיעו לכיתה י' ב' כאשר הוא היה אמור להיות המחנך, ולהחליף מחנך, ותלמידים שהם לא הבינו, הם חוו את החוויה כל כך קשה, ממש כמו אובדן חס וחליל ההורה, עוד הורה. כל המורים בבית ספר עברו סדנת אימון, קואוצ'ינג, במיוחד בשביל הכיתה הזו, וכל תלמיד בחר לעצמו מורה בבית ספר שיהיה המאמן שלו. ויעזור לו להתמודד עם השנה הזאת, עם הקשיים שלו, כיתה שהיו בה כמה וכמה ילדים עם קשיי למידה. זה באמת הפך להיות גורם מאוד לא פשוט. תלמידים ממשיכים, אופר וחבר שלו אפילו יצאו למסע לזכרו שעשינו, והם עשו סרט על המסע הזה, והיו קריינים בתוך הסרט הזה, חדר זיכרון שבעיצוב, שבעצם בית הספר התגייס להקים חדר זיכרון לזכרו. גייסנו את בית הספר לעזור למשפחה להתמודד, הם מדי שנה הולכים לשיעור בבית של, עברו כבר שש שנים. בסוכות. בסוכות, כל שנה הולכים לבית שלו לשמוע שיעור, וכולם ביחד עברנו את התהליך הזה, שבסופו של דבר העצים מאוד את כולם, ביחד עם תחושת האבל והחוסר שלו, שעד היום היא מלווה, אני חושב, את כולנו. דיברנו בינינו על משברים של בני נוער. בהתחלה סקרת סוגי המשברים, אחר כך דיברת על הצורך בטיפול הוליסטי, שיתוף כל הגורמים, והעמדת ההורים במרכז, וגם הנער בעצמו שצריך להיות במרכז. בהמשך גם שעסקנו בשאלה אם לתת להם הקלות בתחום הלמידה. וגם על זה הבאת עמדה מאוד ברורה. אין הקלות. אדרבה, הוא צריך להתנהג באופן נורמלי לחלוטין, לחיות חיים נורמליים, וחלק מזה זה גם הלימודים. ובסוף גם התייחסנו לשאלה אם מה מקומה של החברה, של החברים, כיצד החברים יכולים לתמוך ולעזור. מה עוד אפשר לומר למילות סיכום? טוב, אנחנו אולי מצלמים את התוכנית הזאת בסדרות כמו מילה בירושלים, באחד המקומות שהכי רחוקים ממשברים לכאורה. אולי המסקנה הסופית היא שבסופו של דבר, עם ישראל היה עם משברי הרבה מאוד שנים. ותראה לאן הגענו. עם אמונה ביכולת שלנו, שאף פעם לא עשינו הקלות לעצמנו, לא ויתרנו. תמיד האמנו שיבוא יום ותחזן עינינו ושובך לציון. אז אנחנו עוד מחכים להשיבה לציון לגמרי, אבל אני חושב שאפשר לראות במקום הזה איך הקדוש ברוך הוא חזר לציון. אני חושב שזה סיכום טוב לגבי... לא לחיות בתוך המשבר, אלא לראות מכאן שיש תקווה. יש תקווה לאחריתך. ושבו בנים ובנות לגבולם. תודה לך, אופר, שבאת איתנו. תודה רבה. אתה חווית בעבר במשבר.